נגינת הפסנתר במבואה של הדסה עין כרם היא דוגמה אחת מיני רבות למחשבה שאנו ביחידה לרווחת החולה ומשפחתו מקדישים לפרטים הקטנים שעושים את ההבדל. זה ממש נחמד, ממש נעים. איזה תחושה זה, איזה מה? ביתית כזאת, משהו אינטימי. פתאום לא מנוכר כזה, בית חולים זה בדרך כלל משהו מנוכר. היחידה לרווחת החולה מפעילה מערך של פעילויות ושירותים, בכוונה להקל על המאושפז ובני משפחתו הסועדים אותו. אנחנו משתדלים להנעים את זמנם, לגוון את שגרת האשפוז ולספק פתרונות לצרכים שונים במהלך השהות בבית החולים. תשומת הלב האישית ושבירת השגרה חיוניות לחולים ומשלימות את הטיפול הרפואי. אני מקבלת פעם בשלושה חודשים תספורת כשאני צריכה, כי זו באמת בעיה לצאת לספר. טיפול קוסמטי. הטיול השנתי של הטיול הגדול. נשארנו שלושה מעמדים להשתלה, הדסה נתנה את המכונית, ואחות עם בקבוקי חמצן. ויצאנו לטיול הגדול, זה היה ממש תענוג. עוד כשהייתה פריחה כאן, מסביב להדסה, ומאוד נהנינו מהטיול הזה. זה כל שייך לרווחת החולה. אני תומך בזה עם כל הלב והנשמה. כי אנחנו רואים את התגובות של החולים ושל המטופלים ושל המשפחות שלהם, גם מבחינת התגובות הרגשיות, אבל גם בתגובות של הגוף. במעטפת הגוף המונחת במיטה, ללא יכולת תנועה או תגובה, עדיין שוכנת הרוח ושאר הנשמה.